מה קורה חברים? כאן לידור דיין מג'קוזי. הייתי חייב את זה לעצמי. אתם יודעים, לפעמים אנחנו כל כך עסוקים בלעבוד ולעשות שאנחנו שוכחים את עצמנו. אנחנו שוכחים לתת את הזמן הזה לעצמנו. וזה כל כך כל כך חשוב באמת למצוא את הזמן הזה בשביל עצמכם, בין אם זה ג'קוזי, בין אם זה whatever זה בשבילכם, אבל אתם חייבים לתת את הזמן הזה לעצמכם, שאתם נמצאים רק עם עצמכם, כי המקום הזה שאתם יכולים לשים את עצמכם לפעמים לבד, זה המקום בו רעיונות מתחילים לצוץ לכם במוח, כי כשאתם מה שנקרא במצב רגשי רגוע יותר, מחושב יותר, ושאתם באמת מה שנקרא בזון, אז אתם באמת יכולים לקבל החלטות טובות יותר, אתם באמת יכולים להתחיל פתאום לקבל רעיונות בראש שלכם שאתם לא תקבלו אם אתם במצב רוח שהוא בסטרס יותר, או שאתם מתחילים לתת לדברים חיצוניים יותר מדי להיכנס לכם לתוך המוח. אז זה מאוד מאוד חשוב לעשות את זה על בסיס שבועי, ואם זה יכול להיות אפילו על בסיס יומי, זה אפילו יכול להיות טוב יותר. אני הייתי עושה את זה על בסיס של חצי שנה או שנה, ואני הולך לעשות את זה בתדירות קבועה בהרבה יותר, כי אני רואה כמה זה באמת יכול להשפיע עליי לטובה, וכולנו צריכים את זה. כי אני תמיד חשבתי, אני חייב לעבוד, אני חייב לעשות. אבל מה שאני רואה שככל שאני עובד קשה יותר, ככל שאני לא נותן את הזמן הזה לעצמי, אז היצירתיות שלי רק נהיית גרועה יותר ויותר, ו... אני לא נהנה גם מהדברים שאני עושה. בסופו של דבר, מה זה שווה לעבוד קשה אם אתה לא נהנה בסופו של דבר מהדברים שאתה עושה? אז בשביל ליהנות, אתם חייבים באיזשהו שלב בחיים שלכם לעשות איזשהו בדק בית. בדיוק כמו שפסח, אחת לשנה אנחנו מנקים את כל הבית לפסח, ואנחנו גורמים לכל הבית להיות נקי, ואנחנו מוצאים את כל המקומות האלה שאף פעם לא בדקנו והם פתאום מלוכלכים, ואו שאנחנו עושים כל כך הרבה בדק שאנחנו פתאום מוצאים דברים שבעבר לא מצאנו. אז זה למה זה חשוב לעשות את הבדק עצמי הזה ולוודא שזה משהו שאתם עושים על בסיס, בין אם זה שבועי, בין אם זה חודשי, ולאמן את עצמכם באמת לעשות את זה יותר ויותר, כי אתם תראו שזה באמת יגרום לכם להיות טובים יותר. אז תמצאו את הנקודה הזאת, המקום הזה שלכם. זה יכול להיות בג'קוזי, זה יכול להיות ביער, זה יכול להיות ליד הים, מה שזה יהיה בשבילכם. תמצאו משהו שבאמת יגרום לכם להיכנס לזון ולהתנתק מהעולם החיצוני, להתנתק מכולם ולהיות עם עצמכם, ובאמת לעשות בדק בית עצמי, אישי עם עצמכם, לגבי איפה אתם, מה אתם רוצים לחיים שלכם, ואיך אתם יכולים באמת לקחת את עצמכם לרמה הבאה. אז עד כאן הסרטון הזה. אם יש לכם עוד שאלות בקשר של הנושא הזה, אז תשאירו לי כמובן הודעה מתחת לסרטון הזה. אני אמשיך לי ככה להיכנס לזון, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. I ain't got no need for contraception. Put my balls before my hoes, that's no misconception. Have more money, I can blow.